בסדר, אתה יכול לעמוד גם. אתה יכול לעמוד. עוד יותר טוב שאתה אומר. אני שומר איתה איפה, איפה, איפה. שישה לגמרי. גם אתה. אני גם הוא. זה ילו תונה אולי. זה לא כחולה? שזה כחולה בעצם. כן, כן, זה כחולה, חבר'ה. יעני, הכי טוב שיהיה. כחולה, כחולה, כחולה. באמת כחולה. הם רואים את הכחול בצד. כן. זה כחול. יחיאל! תעדי עליו בקשר, הוא מתאבד. רכה. פתח את הריילינג. לאט לאט, חבר'ה, לאט לאט. היא תעלה על הסיר. היא לא גדולה שתעשה בה הרבה בלגן. נראה לך. שמי, אנחנו נסעד אותה. רגע, שמואל, הראש שלך נכנס במקום אגב לאוקראינה. רגע, מה צריך להזיז פה כדי שנפנה למקום? פה הכל נכנס לפני ידיים. לא, היא לא כל כך גדולה. נו באמת, מה קרה לך? שמואל, אתה רוצה שאני ארד לזנב? לא, אין בעיה. בסדר, אתה ניגש רק לזנב, לא מעניין אותך כלום. אין, יחיד מתאבד. אל תדאג. אל תפחד ממנה, יש לה קצת כוח. וואו, גדולה. תפוס את הזנב ביד, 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 אל תיגע בפנים שלה, רק בזנב. בדיוק, תפוס אותה בזנב, תשחיל את הלאסו, אל תרים אותה בכוח, כן. תשחיל את הלאסו, תהדק, לאט לאט, תהדק את הלאסו. תהדק את הלאסו, לאט לאט, יש זמן. אנחנו ride on time, מה שנקרא, יפה. מישהו מצלם בכלל? כולם מצלמים. אשתך עלינו, אל תדאג, יפה. יש גם וידאו. תתחיל להרים לאט, תעלה אתה קודם כל, תשאיר את החבל למטה, אל תדאג. יו, איכי נותנת כוח. אתה תעלה למעלה קודם כל, סטייפי. רגע, חכה, אני פתעתי. תפסי את זה, ענת. יפה. שמואל, לאט לאט, לאט לאט, תעלה אותה. תעלה אותה לאט לאט. יפה, יפה. בדיוק הגודל המתאים, לא יותר גדול. וואו! גו, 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 סגור את הדלת. חבר'ה. עשינו את זה! יו! זאת כחולה. עשינו את זה. איזה יופי! היא נופלת. יוסי! וואי, אני לא יודע, אני יכול להיות על משהו, אבל זה משקל ענקי. אין, יחי, אין לך עצמם, מסכן. יוסי, לא לעלות אותה למעלה, אנחנו יושבים פה. נצילו. שמואל! לא הייתי מוציא אותה בלעדי שמואל, שמואל, תקי. איך היינו, בטח שלא היית מוציא. לא היית זרק חכה בשביל. כן, הוא לא היה מגיע למצב לזרוק חכה. לא, אין, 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 אין מצב. אמרתי לך ש...